גם על קר הדשא, השחקנים בצהוב ובאדום, שניהם, שני הצדדים כמובן רגילים אל קר הדשא הביתי שלהם. הנה ההרכבים, שוב. כן, שוב, שחקנים שמעניין לראות, רוקח במדת הקשר האחורי, סנגרי זר חדש, וגם הראל שלום שחוזר מבאר שבע ותופס את מדת המגן השמאלי. מגיע מבאר שבע. בצד השני, בנתניה, ג'אבר עם סרט הקפטן, פלקושנקו שצריך לעשות על קפיצת מדרגה, ואביב קנריק, שחקן שגדל במועדון, והוא שאל לשמשון תל אביב בעונה שלו. הנה צוות השופטים למשחק הזה, אביב קליין יהיה השופט המרכזי, ברנשטיין וויינטרוב יעזרו לו, טל קרמלי הוא השופט הרביעי. אנחנו עם חידה ונצא לדרך. חידת השבוע של ספורט אחת. קחו אחריות. צודק. לא קונים דירה בלי אחריות תדהר לעשר שנים. סקר מקו בדק ומצא, קרפור, סל הקניות הזול ביותר בישראל. ברור, זה קרפור. מזגן חסכוני? אם שואלים אותי, ברור שאלקטרה אינברטר. והנה השליח עונה, והוא מצלצל בשער! שער! דקת דומיה לזכרם של 12 הילדים, הילדות, הנערים, הנערות שנרצחו של אחינו בני העדה הדרוזית על רצח 12 ילדים שכל חטאם היה שהם רצו לשחק כדורגל אתמול במגרש הכדורגל במג'דל שמס. אנו משתתפים בצער המשפחות ושולחים תפילה בתקווה שהסיוט הזה יסתיים במהרה, כל חיילינו ישיבו בשלום והאזרחים בצפון ובדרום יוכלו לחזור לבתיהם לאחר חודשים ארוכים של נדודים. יהי זכרם של כל הילדים ברוך. אין הרבה מה להוסיף, אין הרבה מה לומר, רק נשבר על הלקות. אני רק רצו לשחק כדורגל. אנחנו על קר הדשא כאן עם פתיחת המשחק, פתיחת העונה של חדרה ונתניה. הנה הצהובים. שני שחקנים שבעונה שעברה, ממש בזמן הזה, אולי שלושה שבועיים קודם, היו עם הנבחרת הצעירה. נכון, קרם ג'אבר. קרם ג'אבר וצרפתי. נכון. שניהם נשארו פה, אתה יודע, צרפתי היה, אולי, אתה יודע, במחשבות שלו, חשב שהוא יהיה היום בכלל בצרפת. במקום אחר. נכון. כן. קיבל את ההזדמנות בתחילת העונה, לא לקח אותה. מי שדרך אגב כן לוקח את ההזדמנות בצרפת, הוא השוער הראשון של מכבי נתניה. נכון, נכון. בוא נגיד שבינתיים המרוויח הגדול מהטורניר האולימפי, זה אומן אירון. עכשיו אנחנו עם מכבי נתניה. רגע, מחיאות הכפיים של שחקני הפועל חדרה. לקהל שלהם פה. לקהל. הלא רב, לא רב. אפשר להאמין. קיץ. קליין יוציא אותנו לדרך עם מכבי נתניה מול הפועל חדרה. רגע. כן, יש פה מאבק של ארגון שחקני הכדורגל נגד ההחלטה לאפשר שישה זרים, לכן השחקנים פה עכשיו יעשו מחאה שקטה. חצי דקה השחקנים ישראלים יעמדו בהסתמנות המספר 6 וכנגד ההחלטה של מנהלת הליגה שצפויה להיות מאושרת בהתאחדות, וזו הדרך למחות. עדיין יש תקווה שימצאו את עמק השווה בין המנהלת. איך? מה זה עמק השווה? שאלה טובה. כנראה לחזור למה שהיה השנה שעברה, אבל כרגע זה המצב. נתניה
עם יובל שדה מאחור יחד עם בן שבת. כדור לאחור עם צרפתי. כדור ארוך, גמור שחקני הקנה מצד אחד טבר אש שקרוב אלינו יותר בצד שמאל, בצד השני ורגס. לא שצריך להתקפה, הם צריכים. זה הזמן, זה הזמן לקצת... טריוויאל, טברש? כן, קצת ארומה בינלאומית. כן, תשמע, בחור בן 27, הגיע מהשטוריל, הוא גדל בספורטינג לספון, שזה כבר התחלה טובה. הוא שיחק בנבחרות, ושיחק בנבחרות הצעיריות של פורטוגל, הצעירה, 99 הופעות, 6 שערים. הוא שיחק עם דיוגו דלות, רפאל לאו, ג'ואר פליקס. כן, אז נטרוביץ' עם הלחץ, כן. שחקנים נחמדים, 128 הופעות בליגה הפורטוגלית. שחקן עם רקורד ממשי מאוד. גמרי. הנה הוא, שהוא היה מנבחרת הצעירה של פורטוגל, אולי הוא לא ציפה להגיע למקום הזה. הוא לא שחק בבוגרים של ספורטינג, רק קבוצה שנייה, עבר בהשערות, והעונה מגיע למכבי נתניה. שנתון 97, תזכור, זה עדיין בחורים. תקווה. קילומטראז' קדימה. רבידי על קו ימין רוצה את הכדור. זה היה מכוון אליו, אבל חטיפת הכדור, ועכשיו קלר מאבד, טברש משתלט. טברש מעביר את הכדור למרכז, כדור טוב, אבל... לויטה נמצא שם. חיים סילבס. אנחנו רואים את חנן ממן שהגיע איתו. קיבל הרבה מחמאות על התוכנית. הצוות הזה ביחד השאיר את חדרה בליגה בצורה מאוד מאוד מרשימה. הוא של צ'אבר בצד ימין. מביא אותו עכשיו. חדרה עם ברסקי, מעביר אל לבבידי. בוג' כדור ארוך, כדור טוב של קנריק. כדור רוקח, סליחה. בר כהן במרכז התמונה, מחכים לקפיצה של בר כהן. הרבה זמן, שחקן מאוד מאוד מוכשר. שנתון 2001 גדל במכבי תל אביב, שלוריית משחק מהמשובחות, רגל שמאל טובה. יש שם עבירה, בלי... לא, אנחנו רואים את כלי ניגש. שלום שם על הדשא. לשלום שלום. לשלום שלום. שלום איתו שש. סילבס משהה. עכשיו הוא אומר, קדימה בוא נשחק. והכדור קדימה. עכשיו נתניה. דבר יש כבר תופס מקום. ארגס משאיר את הכדור לאחור. קנריק. קלר. קלר עם כדור קצר אל דבר יש. דבר יש בנגיעה אחת. מסדר את זה לקלר והכדור מורחק. לא מספיק טוב. עכשיו הביתה! איזה שער! איזו פתיחה של קנריק בדקה החמישית. אל החיבור! ברוכים הבאים, עונה חדשה. הכדור פוגש את החיבור.
והחום עולה. ככה חוזרים בקבוצת מאורך. בטח. ככה חוזרים מהשאלה, תשמע, זה חתיכת גול. הרחקה לא טובה, אבל קנריק בנגיעה, תשמע, זה ביתה קשה, והוא נכנס פשוט מושלם בכדור. וויטל לא מספיק, לא יכול לזוז בכלל, הוא עושה את התנועות לכיוון, את התנועה לכיוון האמצע, וקנריק מתחבר לכדור נקי, שולח פצצה. אין לנו את מהירות הכדור, זה היה מאוד מאוד מהיר. שער העונה. שער אדיר שלו. איזה ביצוע. בעיטה כל כך קשה, כי הכדור בא אליך במהירות, ואנחנו רואים הרבה פעמים כדורים כאלה טסים. רגע. יש צהוב לברסקי, לברסקי ש... להתלונן שנכבש שער מול קבוצתו. מה הוא מתלונן? לא ברור. כן, אז ברסקי ניגש ודיבר עם קליין, אני לא יודע על מה, אבל אני מניח, לא יודע מה נאמר שם, אבל אם הקפטן הוא לא זה שניגש ומדבר עם השופט, אגב, זה חוק שהתחיל בשנה שעברה, בעונה שעברה גם בפרמייר ליג, אסור לאף אחד לבוא בתלונות, אלא אם כן אתה אומר לשופט, שמע, היום השיער שלך בול. אבל אם לא, אז ואתה בא בתלונות על משהו, אתה מקבל כרטיס צהוב. אתה יכול להגיד לו רק דברים טובים, בדיוק. רק דברים טובים, רק החולצה מגועצת היום, ליין. אבל מעבר לזה לא. קנריק, זה באמת פנים, שנה שעברה בשמשון תל אביב, שער אחד ואחת עשר צהובים. נראה איך הוא פותח את העונה הזאת. של סנגרי, שירד הכדור. לבבידי ברגע שמאל, עדנה יוצר את זה, ויש הפנדל, לא, קליין אומר, תמשיכו. והנה ההמשך, פחות טוב. מה, לא פוסל עבירה כאן? גם לא פוסל מגע בין הרגליים, נכון? אולי הייתה דריכה של בר כהן. בוא נגיד שאם היה ור, הוא היה מוצא פה מגע. יש דריכה. לא בתנועה הראשונית, אלא בתנועה השנייה. אז על פי קליין, התנועה או הדריכה לא... לא חייבה של קהל העבירה. אני מזמין אותך לפרוס שחקן מנצח בינתיים, אורי. נבחר. מזגן עוצמתי, אם שואלים אותי, ברור שאלקטרה אינברטר. חדש מבית הג'רוזלם פוסט. המורים החדשים של הילדים שלכם לאנגלית AI. מהפכת המחירים של עלם, עשרות מוצרים במחירים הזולים בישראל, בהתחייבו. בואו נראה שוב. בר כהן קודם כל בא מהר עם הרגע, הוא מתחרט, אבל אז הוא דורך לאדוני על הרגע. טוב, עדנה עושה בזה הרבה יותר ממה שזה, אבל עדיין הוא דורך לו על הרגע. כן, גם אם יש מגע קל. אתה ראית את הפנדל של שון גולדברג אתמול? מגע קליל ביותר. שם היה גם שילוב עם נגיעת יד, שם פשוט היה מיקס, אז הם... אבל עדנה באמת הרגיש דריכה, ולכן הוא נפל. לרגע לא חששתי שהוא לא ימשיך לשחק, אבל... ריב קליין. התעלם מהאירוע. חוזר. אנחנו שוב עם התקפה נתניאתית, הכדור הולך ימינה. הכדור טברש, הכדור הולך לאיבוד. הליכה מעודדת לבלגול, 10 דקות ראשונות.
בלחץ. עכשיו נתניה רוצה את ה-2-0, הכדור לא מתלבש, אבל קרן, לא? כן, וגם בבר כהן אחרון, אבל נתניה נסה ללחוץ על כל המגרש, ברגע שחוטפת יוצאת מהר קדימה. שוב חדרה. כדור של טברש, נכנס טוב. בר כהן בועט החוצה, אבל נתניה טובה יותר. נתניה טובה, לוחצת טוב, חדרה לא מצליחה לתת מהלחץ. וואי, איזה טעות של הביטה. והנה חדרה יוצאת קדימה, תשמע, ביחס. לא ביחס, זו רק הפתיחה, אבל אחלה קצב יש לנו כאן. נכון, ושתי הקבוצות מנסות ללחוץ על כל המגרש, מנסות דברים, שוב זה... בשביל זה יש את גביע הטוטו. בליגה די בטוח שחדרה, אם יהיה עליה לחץ, בטח אחרי הפעם הראשונה שאיבדה כדור, כבר תעיף כדור קדימה. לוי יצר אל ברסקי זה הולך לאיבוד בקה 14 שלושה מפגשים בעונה שחלפה בין חדרה לנתניה זו השלושה עשרה, ארבע, אחת כאן לנתניה בילו, גלבוב, בלי גם שער עצמי של איפולה אבל את שני המשחקים הבאים נבחה חדרה 3-1 מחזור הסיום של העונה הסדירה ו-2-1 בפלייאוף התחתון צרפתי, צרפתי מעביר אל בן שבת בן שבת מצליח להשאיר את הכדור אצל מכבי נתניה שוב נראה את השער של קנריק, הרחקה לא טובה של אמבוג' אבל מה ההתחברות של קנריק, הוא יורה פה כדור אדיר, כדור קשה, הוא מסתובב, הוא פוגש אותו פשוט מושלם אין שום סיכוי להביא את השער, ענק של פלקוצ'נקו טוב קלר
הכדור של טברש, טברש מעביר את זה למרכז, עולה מעל כולם, מגיע אל כהן, כהן משאיר את זה לג'אבר, ג'אבר אל כהן, אתה מסתובב, אתה מרגיש טוב, אבל הכדור יהיה של חדרה, של לבבידי. זה מצוין! איזו מסירה הייתה שם של סנגרי ואיזה פספוס של אוגסי. בינתיים, אתה יודע, דיברנו עליו לפני משחק, לא מורגש. כן, הוא עשה תנועה טובה לעומק, אבל... פספס את הכדור. יש לנו קצב טוב. בגלל ששתי הקבוצות מנסות ללחוץ, זה עוד מעט ייפסק, הם לא יוכלו. אז יש לנו המון שטחים והמון בידודים. שוב כהן, מקפיץ את הכדור טוב. טברש ממתין, אבל הבבידי נמצא לפניו. קנריק. קנריק מוריד את זה, פלקוצ'נקו מאבד. ועכשיו נתניה תנסה לצאת קדימה. התקפה של נתניה מצד ימין. נמשיך, והכדור לא מגיע לפלקוצ'נקו. הייתה יציאה טובה של ברגס, אבל ג'אבר עדיף ללכת לצד הנגדי. דקה 18. הנה עיבוד הכדור, כן. והנה טברש! והחילוץ הנקי של אמבוג'. אבל כבר היינו משהו מהטאץ'. עוד כדור אל טברש. לקוצ'נקו מנסה להגיע, אבל הכדור יצא החוצה. אבל זה הבדל בין הנגיעה הראשונה שהייתה עתירה ברגל שמאל לנגיעה השנייה שלקח לו כל כך הרבה זמן. הנה פה. בין ספורטינג לנתניה. בדיוק, פה כל כך הרבה זמן, מה שנתן לאמבוג' את הזמן לסגור. הוא אפילו לא הסתכל שהוא מגיע, כי אם הוא מסתכל, אמבוג' גלש מוקדם והוא גם עובר אותו. הכניסה הייתה מצוינת, הנגיעה הראשונה מצוינת, הביתה פחות. טוב, אני מדבר רק ספורטיבית, כמובן שמבחינתי נתניה העיר אדירה ויפה הרבה יותר מליסבון, אבל מבחינת מקצועית, מבינים למה הנה הצד השני, זה לא ספורטים ליסבון. זה האקדמיה הטובה בעולם, מהטובות בעולם, לא נמיץ בערכן של אקדמיות אחרות, אבל גדלו שם כמה שחקנים לא רעים, בעיקר בעמדות הכנף. אבל אני מדבר על נתניה. כן, אתה מדבר על נתניה, כן, ברור, נתניה. אבל אתה מסכים איתי ש... גם ליסבון. לא, הקביעה הראשונית שלי, נתניה יפה יותר מליסבון, אתה קונה את זה. מחבק את זה בשתי ידיים. בהחלט. שהוא היה במחלקת הנוער של ספורטינג, שני שנתונים מתחתיו, היה את רפאל לאו. באותה עמדה. בינתיים, היציאה קדימה, ורגס עם הכדור. לקוצ'נקו, מכניס כדור, רוצה את זה בחזרה. אבל הנה זלטנוביץ', זלטנוביץ', קצת כבד, משאיר את זה, טברש! בר כהן, בר כהן בימין, ורגס עכשיו בשמאל. הנה לוגסי, מקבל את הכדור בחזרה, אולי סוף סוף לוגסי, הנה מכניס כדור טוב!
המשך פחות טוב של סנגרה. אבל זה המצופה מלוגסי. כן. הוא משחק מאחורי בעצם, המערכים הם מערך של סילבס עם שלושה בלמים, 5-2-1-2. ג'אבר רוצה את הכדור, כי יש... יש לנו... הראל שלום. כן, הראל שלום, יגיד כנראה שלום, מה זה, מניחה או שהפציעה הקודמת? מחזיק את הבטן, אז יכול להיות זה באמת ההתקלות ההיא בקנריק? אורי, תבחר שוב בבקשה, אני מבקש אני את השחקן המנצח. החלטה נכונה, יונדאי, איוניק 6. כדורגל, ריצה, שחייה, העיקר שאתם בונים את עצמכם. פרו, לבנות את עצמך. גולד סטאר. ליאב, מה קורה? טוב, הראל שלום מסמן לספסל שהוא מתח את שריר הרך האחורי, ייכנס במקומו איציק שולמייסטר. מעבר לזה, מבקש סילבס מהשחקנים לא להוריד את הראש, אומר להם רק תחילת המשחק, משחק מושר, להניע כדור, להיות הרבה יותר מעורבים. אורי, מה רצית לומר? איציק שולמייסטר, גדל בהפועל תל אביב, שנתון 97, ייכנס על חשבונו של הראל שלום, מגן שמאלי על מגן שמאלי. עונה שנייה שלו בחדרה. טברש. טוב, אז שולמייסטר ייכנס. סילבס צעק לשופט, תן לי חילוף, אבל שולמייסטר לא היה מוכן. אז עכשיו הוא מוכן. נתניה עוד נתנה לחדרה את ההזדמנות להוציא, הוציא את הכדור לחוץ ולעשות, לבצע את החילוף. אנחנו בדקה ה-24 של הערב הזה בנתניה. סילבס משחק עם שני המגנים מאוד מאוד נמוך, מה שמשאיר הרבה מקום במערך שהוא משחק, גם לבר כהן, גם לטברש, לקבל את הכדור כשהם נכנסים לאמצע, אין מי שיקח אותם. הוא אמור לשחק הרבה יותר, נפצע כבר במשחק הראשון. הנה היציאה קדימה של מכבי נתניה, זלטנוביץ', דקוצ'נקו מחכה בשמאל, גם טברש כבר עבר שמאלה שוב, ורגס ובר כהן שם, ורגס מאבד כדור. עכשיו אדני הוריד את זה טוב, לוגסי הולך אחורה, ובינתיים הראל שלום סיים את סיבוב המגרש, הליכה איטית, קצת עצוב, אבל הוא ישוב, שבועיים שלושה והכל... מקווה בשבילו שבוע. דבא בידי, כדור טוב, והנגיחה הולכת החוצה, גם לחדרה יש את המצבים שלה, פשוט אין דיוק. כדור טוב של דבא בידי. סגירה לא טובה בהגנה של נתניה, בן שבת עוזב את האדני.
הליכה קלה, כדור בא לו קצת גבוה, גם קצת אחורה. קלר. כדור עכשיו יציאה קדימה שוב של האדומים של חדרה. ג'אבר, אני מבין את הטענות של ג'אבר, כסנגרי יותר נפל מאשר ג'אבר הפיל אותו. עולה הכדור. פרטי נמצא שם. כדור של נתניה. נתנוביץ' מאבד את זה. יציאה קדימה של שולמייסטר. עכשיו ברסקי. ברסקי משאיר לאדנאי. אין עבירה, אומר קליין. עכשיו פלקוצ'נקו. תולח את הכדור. וזהו ורגס. תראו גם השחקנים של נתניה בהתקפה. זהו ורגס ברגל שמאל. מעביר לימין. משאיר את הכדור לא טוב. היו לו כל כך הרבה אופציות. אתה כל כך לא נכונה. ואדנאי עדיין שוכב שם כדרכו עליו. אני חושב שהשופט אומר שבכלל על אדנאי זו לא עבירה. זה כבר עורך כבר בפעם השנייה. הוא יושב שם כמחאה, עכשיו לא בבידי מוציא, הוא יכול לקום הרי, אבל במקרה הזה הוא ממש צודק. הייתה לה קורא לך, ברורה, הנה. שואל את השופט. פעם שנייה. אני מניח שאומר לו, second time, אבל פעם שנייה, תראה פה. ממש דורך לו על הרגל, בן שבת. בבידי. טובי של עבודה. ג'אבר שרחיק ועכשיו שוב. חדרה שדי השתלטה על מרכז המגרש בדקות האחרונות. 30 דקות. מסתיימות עכשיו, ג'אבר יתחיל עוד התקפה. אולי חדרה עכשיו מחזיקה יותר בכדור, אבל אין לה שום רעיון התקפי. נתניה מסכנת את ההתקפות בקלות וגם צריכה לצאת קדימה. הרבה מאוד חילופי מקום בהתקפה של נתניה. בר כהן היה קודם בימין, עכשיו באמצע. חילופים בין שחקני הכנף, ורגס שהתחיל בימין, עכשיו בשמאל. הבר יש עבר ימין. Thank you.
כדור הנתניאתים. ברגס משאיר עכשיו טוב, ובר כהן לא מצליח להשלים את זה. חדרה יש לה בעיה בהנעת כדור, נתניה פשוט לא רוצה להגיד אדישה, אבל עושה את הדברים מאוד מאוד לאט. פוסט פס טוב של ברגס, אבל בר כהן מסתבך בין שלושה שחקנים. המהלך הזה היה חייב להיות הרבה יותר מהיר אחרי חטיפת הכדור. דקה 32 במשחק הזה, הכדור לאחור. צ'קו מעביר את זה זלטנוביץ', עכשיו המסירה לטברש, טברש של כהן, וזה בחוץ. איזה כדורגל נהדר של נתניה. וחדרה מלווה בהגנה. נתניה יכולה רק להצטער שהיא לא מצליחה לממש את החופש הזה שהיא מקבלת בחלק הקדמי. גם פה זלטנוביץ', אני לא בטוח שזה משהו מתכוון. תראה באיזה קלות טברש מקבל את הכדור לבד, שלושה שחקנים ברחבה. זה כדור קשה, הוא הגיע קצת גבוה לבר כהן, פגע לו באזור מגן העצם. חדרה מאוד מאוד לא מאורגנת, גם התקפית, אלא בקושי יוצאת קדימה, ובעיקר הגנתית. אף אחד לא יודע את מי הוא שומר. כדור טוב, סנגרי משתלט עליו ובועט, אבל הסיום, תשמע, הוא מגיע לכדורים ולמצבים, הסיום פחות טוב. בתיאור הזה אמור להיות הפוך, סנגרי אמור להחליק לאדנאי. עמד עליו לסנגרי, אבל כדור לא התחבר, לא מספיק טוב. הנה עוד כדור ארוך, אז זלטנוביץ'. זלטנוביץ' עם הסיבוב, מאבד. לקוצ'נקו. קלר. נתנוביץ' מצוין. עכשיו ורגס. בר כהן פותח. זה נראה טוב. כהן מקבל. מרגיש טוב. מרגיש טוב. כחדרה העמידה שלה היא לא טובה. יש לה משחקת באמצע ב-5-3-2 עם שני שחקנים אחורים ואחד קדמי. כל העברת צד. מכבי נתניה לבד, שליטה מלאה שלה במשחק, וזה רק 1-0, וזו הבשורה היחידה הטובה של חדרה במחצית. כדור הקרן למכבי נתניה, הסיבוב, ההרחקה. הנה חדרה, יש כאן כרטיס צהוב. לפקוצ'נקו. יש לו הרבה תכונות שהוא טוב בהן, ביתה, טכניקה, מסירה, מהירות לו. ולכן, במצבים נייחים, עדיף שהוא ירים ולא יהיה זה שמחכה בכדור החוזר, כי כל כדור שיעבור אותו הוא בבעיה. כן, מלבד זה שהוא גם מרים טוב, זה גם יתרון שאתה מרים. כן, אבל כאן הוא בוחר לעשות עבירה, נקרא לזה חכמה, עוצר את המתפרצת, לוקאסי מעביר את הכדור בינתיים. והולך אל ברסקי. וברסקי אל הבבידי שמגיע טוב, אבל לא מצליח לסיים את זה.
36, ביטניה. ברסקי צריך להיזהר, יש לו כבר צהוב. תפס אותי, אומר ברסקי, ממשיך להתנהל מילולית עם השופט, לא בריא. בינתיים דיברת על חופש פעולה, אז הנה זה ממשיך. כמה חופש פעולה יש לשחקני נתניה, כן, ריקו וש השאר, קוצ'נקו רוצה את הכדור, זה הולך ימינה. נתניה משחקת מאוד חכם, הוא למער, שסילבס שמשאיר את שני המגנים רחב, תראה כמה מקום יש באמצע לכולם. ונכנסים לשם גם ורגס, גם טברש, נתניה כל מיני ביתרון מספרים, הנה עכשיו גם 2-1. טברש מנסה ביתה, לא עובד. כדור אחורה. דברג' הוציא את אמבונג' וזלטנוביץ' בא למקום הזה לקבל את הכדור וסוחט את העבירה. מידו לוי כועס? לא ברור. שבר כועס. 7 דקות נותרו למחצית הראשונה. ורגס. צ'נקו לוחץ, הכדור של כהן, ועכשיו טברש. הנה חדרה. מדלי מסתובב, מעביר את זה ברסקי. אבל שוב ג'אבר. מכבי נתניה שוב יוצאת קדימה. ורגס. דקה 40. בית צדיון בנתניה. כדור של מקסים פלקוצ'נקו עם הפלש. שרי לויטה. שואל איפה אתם? שחקני חדרה לא מצטרפים קדימה. רק סנגרי נמצא שם. ממש ככה, ואדני זה היחיד שרץ. הוא הולך שמאלה וימינה ומנסה לקבל את הכדור, לא מדויק, אבל היחיד שמנסה. חדרה נראית מפוזרת. היפה יותר, אני הייתי אומר שנתניה פשוט רצה הרבה יותר. היא פשוט עומדת יותר נכון, ואז זה נראה שהיא רצה יותר. דרך אגב, אם תמדוד, אני בטוח שחדרה רצה יותר, בגלל שהיא פחות עם הכדור. הנה בן שבת. נתניה פשוט ממוקמת, השחקנים שלהם ממוקמים יותר טוב. הרבה יותר מאורגנת. לכן גם מובילה ויכלה להוביל יותר. הנה האיש, הלוחם, האגדה. עורף צנחנים. החזרת לו את הקסדה? לא. לא, לא. חשוב. בבית, בקליטה, שעושים קצת שמאל, יחד, באמצע. זלקה, בוא נראה אותו במחצית השנייה. מקווה שנראה אותו רק במגרשי הכדורגל מעכשיו. מאוד מקווה.
בר כהן מקבל את הכדור. כהן יורה לעמוד! שחקן כל כך מוכשר. תמיד אתה מרגיש שאפשר להוציא ממנו הרבה יותר. יש לו נגיעה נהדרת, ביתה, ריאת משחק נפלאה. גם פה הוא שוב נכנס באזור שעידו לוי קשה לו להגיע אליו, ואז משחרר כדור במהירות. חוסר מזל, יופי שהוא לא פעולה של בר פוין. פה בעצם הנגיעה הזאת הוא פתח לעצמו את הזווית. מספס רק במעט. סגר יפה מאוד התנועה. אנחנו 3 דקות להפסקה. הנה לוגסי. שולמייסטר על הדשא. נכנס טוב למשחק. כן, מנסה. בחלק ההתקפי, זאת אומרת, בהגנה... זה לא באשמתו, כי העמידה הגנתית היא... נמשכים שני המגנים אחורה, וגם ורגס וגם תבר שיחסים לאמצע, אז הם פשוט כל מן באים לשחקן, לא צריכים למנוע את הכדור, ואז הוא בבעיה. ג'אבר מעביר. אז נתנוביץ, אבל עכשיו היציאה קדימה. תראו את הפריצה של ורגס, וורגס נעצר. רוקח היה שם. עירה טובה של רוקח. אני חושב שסילבס רואה פה הרבה מאוד דברים שהוא צריך לתקן לקראת העונה, ואולי אפילו לקראת המחצית השנייה. מה בלבול רואה בינתיים? בלבול רואה גם דברים טובים. יש לו קבוצה טובה. זה לא כל כך, כל כך מוקדם. טנוביץ' מקבל כדור, מעביר אותו, ורגס, אין הגנה לחדרה, אבל יש הכל פתוח שם. זה בעיקר המיקום, נכון? יש הרבה מאוד שטח. גלר מקפיץ כדור. גסי. סילבס בהפסקה צריך לשים דגש בעיקר על משחק ההגנה, כי אתה יודע, בהתקפה, השניים האלה, אדני וסנגרב, יכולים למצוא את השער מתישהו. כן, כשאתה אומר משחק ההגנה זה בעיקר המיקומים, כמו שאתה רואה, לשחקני נתניה כל הזמן יש המון זמן, המיקום של שחקני ההגנה לא טוב, יש הרבה מאוד שחקנים שלא שומרים על כלום, ואז יש שחקנים אחרים שהם חופשיים, ולכן זה בעיה. כמה שינויים טקטיים קטנים הוא בעצם יעשה תמונת מראה למערך של נתניה, ויכול לקרום לקבוצה שלו להיראות הרבה יותר טוב. שוב קלר, מעביר, וזה נבלם. לוגסי, הגיע לכדור. לא מצליח להשלים את המהלך. רגליים כבדות של תחילת עונה. שלוש דקות נותרו למחצית הזו. נתניה תמשה בכדור בעדף, לויטה, זה לקוצ'נקו מעביר את זה, שדה מגיע ונוגח. כדור של ורגס, עכשיו כהן, ושדה, וורגס, ויש שם עבירה. גם צהוב יוצא. כן, ריק אמר, אני יוצא את המתפרצת בכל מחיר. עכשיו הוא יצטרך להיות הרבה יותר חכם במשחק שלו, הוא הקשר האחורי ביותר. הרבה פעמים הוא נשאר בסיטואציות האלה, גם במצב נייח בכדור החוזר. הוא לא יוכל שוב להיות כל כך אגרסיבי, בטח לא במצבים האלה. הוא
חדרה עם הנעת הכדור. לוגסי עושה את התנועה, צריך לקבל את הכדור, או שסנגרי. סנגרי מקבל. לוגסי פנוי, אבל סנגרי הולך ימינה, וזה חזק מדי. לא, לבבידי. הצליח להשיג את הכדור, גם לחטוף אותו, אין עבירה. מעביר את זה טוב, והנה השוויון! ואני לא יודע אם הייתה עבירה או לא הייתה עבירה, אין כאן ור, יש כאן חדרה, יש כאן ג'יימס אדני שמשווה. זה טוב לזלקה, זה טוב לסילבס, משום מקום חדרה שמה את הכדור ברשת. ממש משום מקום, וגם המתפרצת לא הייתה מספיק טובה, המסירה הייתה חזקה מדי, לבביטי כבר איבד את הכדור, אבל אז הגיעה הטעות של טברש, מרקו בלבול במחצית שהוא צריך להוביל בו 2-0 או אפילו 3, יורד עם שוויון. פה קודם כל טברש לא היה צריך לגלוש בכלל, הכדור היה אצלו ברגל. לבבידי עם החלטה טובה, נגיעה נהדרת של לוגסי בעקב ועד עיני, שבעיקר דרכו עליו במחצית הראשונה. דבר אליי במונחי עבירות, בוא נראה. אני לא חושב שיש פה עבירה. לא? הליכה לכדור, לא? לא משהו אקסטרה אגרסיבי. אני רואה פה רגל פוגשת רגל. אני רואה גם הליכה לכדור. אני לא חושב שצריך לשרוק על זה ספציפית לעבירה. אני רואה פה גם נגיעה נהדרת של לוגסי עם העקב, סיום נפלא של עד עיני עם הפס נגד כיוון התנועה של צרפתי. וטברש בסיטואציה הזאת בכלל לא צריך א' לגלוש ובית לא להסתבך ככה עם הכדור. נתניה במחצית שצריכה להוביל בה ביותר משער אחד, ביותר משער אחד, נסיים אותה בשוויון. כן, חדרה ממש איבא באזר, משווה עד עיני. יהיה כאן עוד חצי דקה מעבר, אולי דקה, מעבר למה שאנחנו רואים עכשיו על החגיגה. לא, רופט לא מוסיף, אחת אחת. קיבלנו מחצית שנתניה הייתה בה הרבה יותר טובה, מחצית לא טובה של חדרה, ועדיין, טעות אחת לקראת הסיום, הביאה לנו את האחת אחת. כבר כמה שנים, קרוב לעשור, יש זרים בקבוצות הנוער, ולא הרבה זרים, היו כמה, לא הרבה זרים המשיכו לקבוצות הבוגרים, אחת המטרות היא כדי שתביא זר צעיר, לא כדי שישאיר את הנוער בליגה או שייתן לאליפות, אלא בעיקר כדי לנסות לגדל שחקנים, להביא אותם צעירים, לרוב מביאים מאפריקה. אולי זה יהיה דובן. כן, כמו שעושה את האקדמיות הגדולות בעולם. אתה יודע, מביאות שחקנים גם כדי שיפרצו וישדרגו את הקבוצה, אבל גם לעשות כסף. בינתיים זה לא התפתח אצלנו. דובן שעשה עונה טובה בליגה לאומית לנוער צפון, ולא ליגה הראשונה כמובן, קבל הזדמנות ראשונה בכדורגל בוגרים. הנה הנגיעה הראשונה של דיבי. אתה רוצה לקרוא לו דיבי או דובן? דובן. דובן. ליאב, איך אתה רוצה לקרוא לו, דיבי או דובן? לעצמו, דיבי, דובן. אוקיי. מה שלומך, ליאב? מה קרה? איך הייתה הפסקה? קודם כל לחה מאוד, אבל בהפועל חדרה מאוד לא מרוצים מהמחצית הראשונה, וחיים סילבס גם אומר את זה לשחקנים, בעיקר על שפת הגוף הוא מדבר איתם, על איך שהם נראו, האכפתיות שלהם כלפי המשחק, מבקש מהם קודם כל לשנות את הגישה, זה הכי חשוב מבחינתו, מוציא את ליסה ביסת בלם, מכניס את דובן, ומבקש מסנגרי לזוז מעט הצידה, משנה מערך ל-4-3-3. מהצד של מכבי נתניה, מצד אחד רואים מרוצים, אבל מצד שני גם מודאגים, כי בהתקפה באמת היחידה של חדרה במחצית הראשונה אומר, מרקו בלבול השחקנים ספגנו, אז צריך להיות מרוכזים עד הסוף. אנחנו רואים את בלבול עם הפתק, ראית? לידו עד קדוסי. כן, אז איסת יצא, מושל מהנוער של מכבי חיפה. ואז בעצם שינוי מהר, זאת אומרת, סילבס לא הסתנבר מהשאר, הוא הבין. הקבוצה שלו לא שיחקה טוב בשלושה בלמים, הוא שינה מערך. בינתיים נתניה, לא, הכדור הזה הולך החוצה. כלר. מעניין לראות את סנגרי בצד ימין, הוא נראה כמו חלוץ מטרה גדול, לא הכי נקי עם הכדור, ובאגף הוא יצטרך להביא דברים אחרים. זה גם כמובן העמידה הזאת משנה את העמידה של נתניה, תכף נראה איך היא תעמוד בלחץ. כדור אוכל דובן. לא מצליח להשתלט עליו, זה חוזר אל הגנת מכבי נתניה שתתחיל שוב. ג'אבר לאחור, צרפתי.
ראשון. איזו טעות. והנה השתלטות, ובר כהן לא מצליח להשלים את זה. רוץ' לוקח לו בקלות. הציל את לויטר שעכשיו מרים יד ומתנצל. טיים ברסקי. הנה חדרה. נראית הרבה יותר טוב מ-4-3. נראית הרבה יותר בטוחה. מסודרת, בטוחה, פתאום שני שחקנים בנג באגף, היא יוצאת, מניעה כדור. הרבה יותר מתאים למה שנתניה מציגה מולה. זה גורם לה לראות הרבה יותר טוב במחלטה שלה. קרן עולה ומורחק. כדור קרן, שוב שולמייסטר, לא, הכדור הזה יוצא החוצה, אבל שולמייסטר פעיל. נתניה עם יובל שדה. ראשו ג'אבר. עדני, מבית הכדור. ברגס. צפוף שם. עדני, גם הוא. תחת המחצית הזו לא מפוקס. הוא מקבל אותו בחזרה, מהדנאי. אבל הדור של הדנאי היה קצת קצר, וברסקי לא מייר, או... לא נאמר, כמו על פלקוצ'נקו, גם לברסקי, זה לא הצד החזק. שולמייסטר לדובן, מצליח להשתלט דובן ולהעביר את הכדור לשולמייסטר לבבידי. לבבידי מקבל בחזרה, מאבד את הכדור, טברש עכשיו מרחיק אותו. דובן, עוד של דובן. הכדור אל בר כהן, הכדור טוב, ועכשיו ורגס, ורגס בימין, איזה יופי, ורגס, איזה שער מופלא של מכבי נתניה. דאבל טריפל פאס, מסתיים עם זלטנוביץ',
2-1 נתניה. ורגס, איזה יופי. איזה יופי של מתפרצת. שער נהדר של נתניה. עשו פה דאבל דאבל. או טריפל דאבל. ממש ככה. בואו נראה איך זה קורה. השער הנהדר, הנונשלנטיות של ורגס. שלא סתם בועד, נכון. אני חושב קודם. גם פה, הדאבל הזה, והנה פה ורגס יכל לסגור. איזה יופי של מהלך. הכל התחיל בכדור של טאברש מצד לצד. ורגס חכם מאוד, מוציא גם את הכדור אחורה, אז נתנוביץ' מבקיע. נתניה במתפרצת נהדרת, חוזרת להוביל. דווקא כשחדרה נראתה כבר יותר טוב, יותר יציבה. ורגס הדאבל הזה עם בר כהן, ואז מוציא את הכדור לזלטנוביץ'. יופי של שער של מכבי נתניה. כן, מכבי נתניה שוב מראה לנו את היכולות ההתקפיות שלה. שלישייה קדמית, רביעה קדמית מאוד איכותית. כן, גם בר כהן, נכון. חלק מזה, הפעם טאברש היה פחות מעורב. הוא זה שהעביר את הכדור אבל משמאל לימין, בעצם ארבעה שחקני ההתקפה. נכון, נכון. היו מעורבים בשער הזה. פדי ורגס חד. חד וחכם, שזה, הרבה שחקנים היו מתפתים לבעוט. יכל להיות גם, אתה יודע, היה גם, אתה יודע, בכוונת של הקבוצות הגדולות, כולל הפועל באר שבע, עדיף להגיע לנתניה. אתה טובה מאוד מבחינת נתניה. ורגס ממשיך ומקפיץ. ברוש השור מייסטר. אם יש עבירה, כן. כל כך חכם, הנה טאברש עם הכדור מצד לצד, בר כהן עוזב אותו ואז ורגס פה, קודם כל עושה הטעיה, שול מייסטר עם עמידה רעה, הוא אפילו לא מסתובב. אתה יודע, ששחקן בא אליך לדאבל פאס, אתה חייב קודם כל לרוץ איתו, לא להסתכל על הכדור. שול מייסטר הסתכל על הכדור, איבד אותו לגמרי, נגיעה נהדרת של בר כהן וורגס בחוכמה. בקביע הטוטו, יותר קל לעשות מהלכים כאלה, אתה יודע, באמת, היה פה מהלך של כיף, של כדורגל. נכון. בליגה זה יותר מלחיץ, בליגה חושב פעמיים, ופה זה היה באמת ניקי טאקה נהדר. יופי נתניה, ולהם עכשיו הם גם הצליחו לייצר מומנטום, להמשיך, הם טובים יותר. למרות שחדרה פתחה טוב את המחצית הזו, אבל ורגס זה כבר לא ככה. הנה ורגס, אבל אין אבל, יש בר כהן. זלטנוביץ', נראו גם השחקנים של נתניה בהתקפה, זלטנוביץ' מעביר טוב והכדור נעדף, כהן איכשהו חדרה נחלצת. ונתניה שבמחצית הראשונה בעיקר שלטה בכדור ויצא קדימה בגלל המערך של חדרה, עכשיו יוצאת יפה מאוד למעברים. ג'אבר, מעביר אותו מצוין, זלטנוביץ' מוריד, ו... הכדור מורחק, לקוצ'נקו. נתניה נהנית. ממש נהנית, יופי של התקפה, למגן, למגן, הורדת כדור של קלר, לבוד זרק את הגוף, לקוצ'נקו, אנחנו יודעים שיש לו את הביתה הזאת בנגיעה, פעם פחות התלבש לו. הנה הכדור אלה, בן שבת לוגח החוצה. כרגע במקביל אלינו, הפועל ירושלים ומסמך אשדוד עם עיבוד מרתק 3-2
כל ירושלים שם. כדור הרוחב של הטלוויזיה היה קצת עמוק מדי, והוא שני שחקנים ברחוק, טיפה יותר עקות בכדור הרוחב, זה כבר היה 3-1. זה כמובן במסגרת בית בית, ביום רביעי חדרה, המשחק הבא שלה יהיה מול ביתר, ירושלים, להיכנס למעגל המשחקים בגביע הטוטו, ונתניה פוגשת את אשדוד. זה ברביעי, וכאן יש עוד קצת יותר מחצי שעה. בן שבת. זלטנוביץ'. בר כהן והכדור ברגל שמאל שלו, ינסה ביתה, עכשיו רגל ימין. הרגל החזקה שלו היא רגל שמאל. מיני חדרה, סוף סוף הזדמנות לחדרתים. יש ארבעה בהתקפה הזו מול חמישה נתניאתים, לוגסי. עכשיו צנגרה, לוגסי מתפנה, הכדור החוצה, איזה יופי, איזה גול נהדר. ברסקי משווה ל-2-2. תשמע, יש פה אחלה כדורגל, אחלה משחק. רוסלן ברסקי עם השוויון. תניה פשוט הפקירה את המרכז, וקנריק רץ לאחור לתוך הבלמים, מה שהשאיר שם המון מקום. בצורה של ברסקי, לא רחוק מהביצוע של קנריק במחצית הראשונה. ביצוע נהדר, אלוגסי עם החלטה טובה, וסנגרה פה מוציא את הכדור, ברסקי מחבר נהדר. כן, גול גדול. צרפתי רק מלטף את הכדור, אבל הוא בא כל כך יפה עם הפס, ומסובב את הכדור בעוצמה לפינה הרחוקה שם. בואו פרובוד מול פורטוגל. דומה, איזה גול גדול. וזה בדיוק. טוב, 2-2. עוד מעט יגיע חילוף ראשון בנתניה. אולי אחת הרכישות המעניינות של נתניה בקיץ האחרון. מאור לוי. שני חילופים, גם אור לוי, גם עידן ברנס. טברש מסיים את חלקו. כמו ברנס, שחקן קבוצת הנוער, שנה שעברה היה חריג, 12 שערים, גם בעונה השנייה שלו בנוער, 12 שערים. ומאור לוי, כמו שאתה אומר, אחד השמות המעניינים של הקיץ, שדובר עליו גם בהקשר של חזרה למועדון האם, למכבי חיפה, והוא מחליף את פלקוצ'נקו. מעניין לראות אותו העונה, בן נתניה. זה שינוי התקפי, קנריק נשאר אחורי, מאור לוי שחקן הרבה יותר נייד בפלקוצ'נקו, אחרי עונה פנטסטית במכבי פתח תקווה. פר סופית לנתניה, בעסקת איתן אזולאי. נתניה זה שחקן שגדל בטוברוק, ועבר למכבי נתניה בגיל נוער, עשה שתי עונות טובות, אחת כשחקן שנה שנייה ואחת כחריג, והנה עכשיו מקבל הזדמנות בבוקר. הוא עולה מורחק והולך החוצה. שני חילופים גם בצד השני, יאלי שבו ייכנס בינתיים, בואו נבחר שחקן מנצח.
ארמנדו מרדונה, תערוכת ספורט לכל המשפחה, עכשיו בישראל. מי אמר שכל ה-5G הם אותו דבר? תתקדמו לפרטנר פרייבט 5G, רשת סלולר מתקדמת בעולם. פיליפס וואן בלייד פרו 360, נגלח בקלות בכל הגוף, זה הסטייל שלך, תעשה את זה פשוט. טוב, גם לוגסי, גם סנגרי יורדים, יאלי שבו ייכנס, וגם דודי טירם. כן, זה בעצם הליכה לאחור, חוזר לשלושה בלמים, דודי טירם בלם, יאלי שבו, הבן של חיים שבו, גם מאמן, גם שחקן עבר, גם מגיע ממכבי פתח תקווה בשנת 2005, עונה של עונת האליפות של מכבי פתח תקווה בנוער עם 10 שערים, אחד השחקנים הבולטים בליגת העל לנוער, הנה. כן, שחקו הצעירים לפנינו, הרבה שחקני נוער, עכשיו על קר הדשא. שינוי מערך, שלושה בלמים, טירה בצד ימין, 3-4-3, רוקח וברסקי שניים באמצע, מייסטר משמאלה ובידי בער. מערך שלישי היום של סילבס. מרקו בלבול דרך אגב חסר לו היום את אוס בילו, עוד שחקן שיכל לתרום לו בצד ההתקפי, אז אולי זו הזדמנות לברנס. חודש אוגוסט זה עדיין חודש שבו הקבוצות מתארגנות, רוכשות, ואיך שאתה רואה את המצב עכשיו, מה עוד צריך בלבול, מה עוד צריך סילבס? שוב, תלוי מה הם בדיוק רוצים. סילבס קצת חסר באמצע, אתה יודע, אין הרבה אופציות. גם להביא זרים עכשיו זה מאוד קשה בסיטואציה שאנחנו נמצאים בה. ישראלים זה כמעט בלתי אפשרי. תצטרכו לעבוד עם מה שיש ולקוות שאולי יגיע עוד משהו, אבל בגדול הסגלים כמעט שלמים לקראת העונה. כמו שסילבס פה מנסה, זה מערך שלישי שהוא מנסה היום, וזה בדיוק הזמן לעשות את הניסויים האלה. לוי משאיר את הכדור, ורגס. מר כהן לא, אבל תאהבו ב... למרות שעכשיו כנראה נגע פעמיים בכדור, אבל בהגיחות האלה מאחור. ראיתי יותר טוב בשמאל, אבל הוא גם מגיע יפה מאוד מאחור. הוא ורגס עם הוצאת כדור טובה. בר כהן ניסה להשתלט, הכדור ברח לו. הגיע לרגילים. והכדור הולך החוצה. לוי? מספיק טובה, הנה רוקח אחורה. 24 דקות נותרו. דובן. שוב מקבל את הכדור דובן, מטפל בו יפה ובועט טוב! יש כדורגל. יפה, צעד ראשון טוב, גם הביתה הייתה לא רע. קצת שינה תפקוד, כי עכשיו חדרה עם מערך שונה, צריך קצת יותר ימין.
מאור לוי, משחרר את הכדור. נתנוביץ' ינסה להגיע, גם זלטנוביץ' יתעייף. שבו, איזה כדור נהדר של שבו, דובן מגיע ראשון אליו ודובן מעביר אותו קצת פחות טוב. איזה יופי של מהלך של יאלי שבו. כן, הייתה באמת מסירה נהדרת. את כל קו ההגנה ממחצית המגרש, מהלך נהדר שלו. ורגס לא מצליח להגיע. ורגס יפתח את העונה מול נריינה. ומחזור הפתיחה של נתניה, הליגה. 24 באוגוסט, קצת פחות מחודש. המשחק הראשון של נתניה כאן, משחק הבית הראשון יהיה מול מכבי חיפה. מאתגר. מאתגר, בהחלט. מרקו בלבול. גם ריינה בחוץ, גם חיפה בבית, לא פשוט. פעם אחרונה שמרקו בלבול פגש מכבי חיפה בגביע, זה נגמר לא טוב. לא טוב, לא עם וב, לא עם... נגמר לא טוב, כן, נגמר... בשביל מרקו נגמר טוב. בהחלט. דרך אגב, אנחנו רואים את העוזר של מרקו, עד קדוסי, בעונה שעברה בנוער של הפועל תל אביב. הוא שינה את הצוות המקצועי. סילבס יפגוש את האקסיט במחזור הפתיחה, הוא יערך כאן את הפועל חיפה. ובינתיים הוא רואה אולי את ה-3-2 מתקרב, זה מגיע, וזו זווית קשה, והכדור הולך החוצה. אני חושב שעדנה תיקן את עצמו יותר מדי פעמים. נכון, איסס. יציאה יפה מאוד למעבר, ובמערך הזה של השלושה חדרה נראית הרבה יותר טוב במעברים. עדנה פה סגר לעצמו את הזווית ובועט לצד החיצוני של הקורה. פה היה, ניסה לעשות את טיית השייה לשדה, אבל במשיכה הוא סגר לעצמו את הזווית. לא רחוק בכלל. כן, כן. די. פשוט הוא סגר את הזווית, אז הכדור פגע בצד החיצוני של הקורה. עוד מעט בלבול עם שני חילופים נוספים. שבירו ורז מאיר. טוב, נתניה קצת התעייפה. יאלי שבו גוער קדימה, מעביר את הכדור. עכשיו חדרה עם ברסקי, שבו, ושבו ממתין. יש לו כדורגל הילד, הנה הוא עכשיו מקבל את הכדור, משתחרר ומאבד. מאור לוי. עכשיו תורה של נתניה לנסות עם ברנס. גם לברנס יש את שלו, את כוח הפריצה, מעביר את הכדור למרכז אל זלטנוביץ', קבל בחזרה ברנס. זה יהיה כנראה זה שיצא, ששבירו ייכנס. עכשיו הגיעה אחת הכדור טוב לזלטנוביץ', אבל לויטם. 19 דקות, הקצב לא יורד, קצב טוב. כן, אבל ראית עכשיו לויטם, הוא תפס את הכדור ורץ קדימה שמישהו יקבל, אמרו לו, בוא נירגע. חם. כל זאת, קצב קצב, אבל קשה לנו להגיע עד הרחבה ככה. בדיוק, לאט לאט. אז מאיר ושבירו כבר ממתינים. ברסקי. שולמייסטר מקבל את זה טוב וממשיך, וברחבה שבו וגם דובן. שבו מחליק, מחליק על פתחתו את הכדור. שוב נתניה, סוג של קוסט טו קוסט, ובקטע הזה ורגס מומחה, אבל הוא קצת התעייף. והנה
כדור היה נהדר. בדיוק, ברנס פשוט לא קיבל אותו, אבל צריך לתת, לפתוח את הגוף ולתת לכדור לרוץ קדימה. שוב שואל מייסטר, שחק קבוע. זה יפה, עד עיני. ועכשיו הביתה, ודובה נוגח! וכמעט כובש, היה נבדל. עדיין, הצירה יפה של צרפת. אז הנה אנחנו רואים, קודם כל את החילוף בחדרה, ועוד זר אחד... בואו נבחר שחקן מנצח. בואו נבחר לפני, כן, רעיון טוב. חדש במקדונלדס, מקנגט מיקס, שישה קלאסי ושישה ספייסי באריזה אחת. אימאלה, תשו, אתה קולט שאנחנו אשכרה בדירה שהיא שלנו? ועוד איזו דירה, עם אחריות תדהר לעשר שנים. עם קצת ריכוז, זה היה בפנים. ספרקלס, משקפיים לשיפור הקשב והריכוז. כן, אז אבדולאי סיסה נכנס למקומו של אדני. עוד ירידה אחורה. כן. תכף נראה איך שוב סילבס מה הוא ישנה. סיסה הגיע מנובי פזר בסרביה, שחק גם בטורקיה. פרגס התעייף, הוא יורד. הגיני בן 28, כן. ברגז דווקא הוא זה שיוצא, אז נתן לו משזוז הצידה. גם בר. ובר כהן יוצא. חילופים מתקפיים של בעל מול רז מאיר יהיה בכנף, ג'אבר נשאר. רז מאיר גדל כשחקן כנף, בחר עשה אותו מגן מכבי חיפה. שבירו את זה, מדברים איפה כל אחד מהם יעמוד. הם פחות או יותר על אותה משבצת. עונה לא פשוטה לשבירו בעונה שעברה, אחרי עונות טובות מאוד בקריית שמונה, רק שני שערי ליגה. כן, צרפת היא בודקת מצבו אחרי העדיפה. כן. היה נבדל בכל מקרה של דובן. מה, מתח? צרפתי... זה עדית הבית שלי. כונן? סליחה, צרפתי מתאמץ ומנסה לחזור וטבנצ'יק מתכונן. אני עוד לא ראיתי שחקן מתחמם עם כיפה. לא ראית? לא. מתחמם? נכון. תשמע, רגע היסטורי. לא יודע אם הוא ייכנס, אבל... לא, קודם החימום. רואים את מאמן השוערים עופר בסון? תבד שיק ייכנס, הוא יצטרך קצת לכוון אותו, אני לא מאמין שצרפתי יצא, זה לא נראה משהו חמור. קודם כל הצלה יפה, למרות שזה לא נחשב עדיין הצלה יפה. עכשיו בוא נראה בדיוק מה הוא מחזיק. זה בטיחה של שריר אחורי. או מאחורי הברך. תאומים. תאומים, תאומים. תאומים? כנראה, זה נראה שנתפס לו ולא משהו שנקרא, אבל... כי אם זה נקרא, הוא לא יוכל להמשיך. משחק בי הטוטו, השאלה אם בכלל, אתה יודע, למה לסכן? למה לסכן? בדיוק. לא, אבל התחושה, זו התחושה של צרפתי. כן. הוא מרגיש שהוא יכול. יש פיזיותרפיסט ורופא, שיגידו לו אם הוא יכול. לפעמים השחקן לא, אתה יודע, הוא רוצה להמשיך. עומר נירון יחזור, הוא יהיה השוער השני, הוא מקבל פה הזדמנות, הוא בינתיים משחק בסדר גמור. הוא רוצה להמשיך עד הסוף. צרפתי כאן. לא 16 דקות, לפני התוספת. לוי. את הכדור שמאלה. שביעו. תחת הרגע שלו, דובן מנסה להגיע. סילבס עדיין עם שני חלוצים, שבו ודובן.
הכדור אל טיבי דובן. יש עבירה עליו. כן, בן שבת טועה. אתה יודע, טיבי דובן היה כבר עם הפנים לקו הרוחב, לא בכיוון. וזה, אנחנו דיברת על שבו ודובן. זה מערך שלישי בעצם של סילבס משחק איתו היום. זו בדיוק הבמה לעשות בו את הניסויים האלה, טעות של בן שבת. דובן מוציא את זה יפה. לא יודע אם הוא התכוון להוציא את זה, אבל הנה הנגיעה הזאת שחיברה לו את הרגליים. בסדרה מצב נייח לחדרה בכלום. ברחבה, עכשיו חמישה באדום, עוד שניים ממתינים מחוץ על ה... כולל ברסקי שכבר הבקיע מחוץ לרחבה את ה... 2-2. הכדור החופשי, חדרה, רוצה שער ניצחון. הכדור מצד לצד. ברנס. דובן לוחץ אבל הכדור בצד שמאל וצרפתי ג'אבר אז מאיר ושול מייסטר לויטה, הכדור הזה בחוץ, 10 דקות אחרונות. את קדוסי פה שואל את צרפתי מה קורה איתו, כי אתה רואה צרפתי לא 100%. לא הולך נקי. ג'אבר. המשחק מאוזן לחלוטין, נדמה לי, מאז ה-2-2. נכון. זה גם די טבעי לתקופה הזאת, קבוצות התעייפו מאוד, רואה, הקצב גם ירד לגמרי. נראית לוי הוא מסתדר עם הכדור הזה, לא מסתדר. לוי מקבל את הכדור. אמבוג' מעמדו אמבוג' מרחיק. שוב הנתניאתים. האם תהיה כאן קבוצה שתפקיע את שער הניצחון? לא בכדור כזה. משחרר את הכדור, ואיכשהו קליין, שורת העבירה שלו הייתה. נכון. שם הוא באזורים האלה, וזהו ילמד לאט לאט בטח בבוגרים. לא צריך להסתבך נגיעה וללכת לשטח, זה יכול לייצר התקפה מתפרצת לנתן. נתניה עם הלחץ, נתנוביץ' שהיה נראה לי דווקא די עייף, אבל בלבול החליט להשאיר אותו. הוא היה נראה לך עייף כי הוא עייף. ראינו עכשיו גם בתיקול. נו, אז למה לא לשנות? אולי היה אחר שהוא היה עייף יותר. האמת שגם ורגס היה עייף. נכון.
בר כהן היה, היה יכול להיות סימן עייפות. בין שבת לאחור, אל שדה. רצה לנסות בלבול מערך של שני חלוצים, אז השאיר את זלטנוביץ'. בינתיים שבירו לא בא לידי ביטוי, קושי נוגע בכדור. עכשיו הוא עושה את התנועה טוב. אין נבדל. שבירו בדרך אל השאר מזווית קשה. מחכה, ממתין, בוחן, מוסר. 3-2. נתניה. לא עייף בכלל. מה פתאום עייף? זלטנוביץ' מגיע בריצה כדי לנעוץ את השלישי. ואיתמר שבירו עם פעולה נהדרת. מבחן שני החלוצים. עובר בהצלחה. עובר בהצלחה. זלטנוביץ' הוא החלוץ שיורד יותר נמוך, ושבירו עושה את התנועות על קו ההגנה. בישול יפה מאוד של שבירו, פרגון יפה. סילבה שואל איך אין נבדל כאן. לא, לדעתי הוא שואל מה עשו הבלמים שלי. למה הם עזבו את שבירו שעשה תנועה על כל רוחב המגרש? שוב, מסירה דומה למסירה של ורגס עם הטייה שכולם בטוחים שהוא בועט. הנה, תראה את התנועה. איזה עמידה נוראית של שלושת הבלמים. יציאה רעה מאוד של טירה בצד שמאל. ושבירו. כדור ענק. כדור ענק. הטיית ביתה, מאור לוי, אנחנו יודעים שיש לו את הכדורים האלה גם על הקרקע, גם באוויר, על 25 מטר. שבירו עושה כאילו הוא בועט, בעצם מושך את כל ההגנה פנימה. מפרגן בענק לזלטנוביץ', שער נהדר. באמת שער נהדר בכלל. כל השערים במשחק הזה, לפחות ארבעה מהחמישה, שערים יפים. קיבלנו יופי של משחק. לגמרי, לגמרי. מעבר לכל הציפיות, לפחות שלי, ממשחק פתיחת עונה בחודש יולי. קצב טוב, חמישה שערים. נהדר. והנה, אתה רואה, בלבול מנסה פה, כמו שראינו את סילבס, משנה מערכים, משחק ראשון. אז בלבול עכשיו מנסה לשחק עם שני חלוצים. פה רוקח פוגע בשבירו. יחטוף כרטיס. איזה כרטיס? ליין אומר, מבקש קודם כל להירגע, ולא שולף. הוא לא רואה את שבירו מגיע. הוא לא מתכוון, כן. דרך עליו בריצה אחורה. זה לא צריך להיות כרטיס. הנה פה אנחנו רואים, הוא רץ לאחור, דורך עליו. זה לא היה משהו מכוון, הוא איבד שיווי משקל. שבירו פה מחזיק את הרגל, הוא כואב. פה נתקעה לו הרגל, ואז דורך עליו בהליכה לאחור, רוקח. עשה טוב קליין שלא הוציא כרטיס צהוב. מרוויחה היום את קנריק בגדול. עוד שחקן שנותן לה עוד אופציה בקישור. מרקו בלבול יכול להיות מאוד מרוצה. זה מרקו בלבול מרוצה, מה שאתה ראית. בטח. יוצא מגדרו. לא, לא. לכן אמרתי. משתולל משמחה, כך ראיתם עכשיו את מרקו. אולי גם יגיע כאן שער רביעי של נתניה שמחפשת לסגור עניין. שבירו בצד הרחוק, הכדור הולך קרוב, אבל חוזר. אז מאיר ממתין מחוץ להרחבה, הכדור זלטנוביץ' שנוגח, פנימה, 4-2, מכבי נתניה. נותנת בראש. מכבי נתניה עם חגיגה גדולה במשחק הראשון של העונה. 4-2 גדול. זלטנוביץ'. בגביע הטוטו לוקחים את הכדור? סליחה? בגביע הטוטו שאתה מבקיע שלושה. למה לא? למה לא? לא יודע את ה... אני לא הבקעתי שלושה, אז אני לא יודע מי לוקח. אתה לא הבקעת אף פעם שלושה? עוד מעט תחזור לזה. בילדים. בוא נראה את השאר. מאור לוי מגבה נהדרת. עוד כדור נהדר. שמה, מאור לוי נכנס נפלא למשחק. הוא נתן את ההוקי אסיס לשער הראשון, עכשיו הוא עם הגבעה נפלאה לזלטנוביץ' שעולה לבד, שמה, השמירה של חדרה נוראית. הרבה פעמים אחרי שכדור קרן מורחק, ההגנה לא מצליחה להסתדר, חדרה שומרת אישית, איבדו לגמרי את זלטנוביץ', שאחרי מחצית ראשונה פושרת. אז זה משחק עם... כנראה עם הכדור. אני לא בטוח, אורי, אני לא בטוח. לא בטוח, שאתה לא בטוח שגם יבואו... הכדור הוא של חדרה, טכנית. בדיוק, בדיוק. אבל שלושה שער. לאיגור זלטנוביץ', ערב גדול שלו. ערב גדול של חלוץ, זאת אומרת, גולים של חלוץ.
לדעתי זה גם שלושער מושלם, כי הוא הבקיע עכשיו עם הראש, ששבירו הוריד לו זה היה בשמאל. צריך לזכור לו שלושער שער ראשון שלו בישראל, הוא כבר הבקיע שלושער בליגה. כן, אבל לא שלושער מושלם, שמאל ימין בראש. אני כמעט בטוח שפה זה היה שמאל ימין בראש. תן לי לזכר בשני, השני ברגע שמאלה? כן. ברגע שמאל אתה בטוח? כן, הורידו לשמאל, אני חושב. לא, אני חושב בימין. אני ביקשתי מהדר לבדוק. אבל עדיין שלושה זה שלושה. כן, כן. אבל בוא נבדוק. מאור לוי נכנס פשוט פנטסטי למשחק. והנה שבירו, והנה עוד אחד! חמישייה, עידן ברנס, כובש שער בכורה במכבי נתניה. מכבי נתניה דורסת את הפועל חדרה. 5-2, סילבס ללא מענה, בלבול חוגג, אני רוצה לראות את בלבול חוגג. כן, תכף תראו אותו. כן. עוד אחד, ושוב שבירו מעורב, מאז הכניסה של איתמר שבירו. גם מאור לוי, נכון, גם מאור לוי, הוא התחיל את הכדור הראשון, תנועה נהדרת של כל המחליפים, תנועה נהדרת של רז מאיר וברנס, מהלך של כל המחליפים, איזה רגע מרגש זה לשחקן שגדל במועדון, או יותר נכון הגיע בנוער, הוא גדל בנתניה בטוגרוק, ואז הוא עבר בנוער של מכבי נתניה, וזה רגע שהוא לא ישכח בחיים. עידן ברנס שער בכורה בבוגרים, גם אם זה גביעתו טוב, והנה בבקשה! לא, הוא משתולט, תעצרו אותו, תעצרו את בלבול, חבר'ה! די, אי אפשר ככה לשמוח מול היריבה. טוב, בלבול שמח. איזה יופי של רגע, איזה חיוך. ראינו את סטויאנוב עכשיו נכנס. עוד שחקן שגדל במחלקת הנוער של נתניה, קלר יוצא, ונתניה... אני לא חושב שיכולה לבקש יותר מזה, במשחק פתיחת עונה בחוץ, אמנם בנתניה, אבל זה נחשב למשחק חוץ. מה אתה אומר על קליין וכמו שאתה אוהב לומר, תסמולר דה השפלה, אולי נסיים את זה כאן? אני חושב שסילבס ישמח. סילבס ישמח, נכון. מאוד. גם הוא מוסיף. 3 דקות. נאות בודק? הוא בודק? סליחה, כן, מחכים לבדיקה. נתניה באמת לא יכלה לקבל משחק פתיחה נוח מזה, וחדרה הרבה חומר למחשבה, בעיקר מבחינה הגנתית, לקבל חמישייה זה לא נעים אף פעם, בטח לא במשחק פתיחה נוח, גם אם זה גביע הטוטו. בינתיים חדרה יוצאת קדימה, 7 שערים זה כנראה לא הסוף. חדרה רוצה גם, עוד קצת. הנה דיבי דובן, לא. נתנוביץ' שבתחילת שנה שעברה בעצם יצא מהרוטציה, תכננו למכור אותו, לא הצליח. באמצע העונה, כבר אצל צרפתי, הוא החזיר אותו ובלבול מאמין בו בתחילת העונה וקבל היום כל מה שאפשר לבקש, כן, וזה לא מוצלח. ולאחר הבדיקה היסודית, היסודית המעמיקה והמבריקה של הנר, זה לא מושלם טוב. לא, זה לא שלושה מושלם, מכיוון שפעמיים ימין ופעם אחת בראש. היינו קרובים אבל. כן. ושלושה זה תמיד כיף.